חג הבשורה בנצרת. אמון ותקווה באלוהים. הפטריארך הלטיני של ירושלים, הקרדינל פייר בטיסטה פיצבאלה, חגג את חג הבשורה עם כהנים נזירים ומאמינים בנצרת. המסר של הפטריארך, לעולם אל תאבדו את האמונה באלוהים. מרים המגדלית קוראת לנו לא להסתגר בתוך הצער. שליחת השליחים, מי שהייתה הראשונה שהופיעה בפניה המשיח שקם מן המתים, היא דמות המדברת אל הכנסייה כולה, והיא האייקון שלה. חגה צוים בעיר הולדתה מגדל, השוכנת על שפת הכנרת. שמחת חג הפסחה בעזה מעולה בעצב ובתקווה. ברקע המלחמה המתמשכת בעזה, ציינו הנוצרים את חג הפסחה באווירה של עצב וכאב, אך בתקווה ובתפילות לסיום המלחמה. ספשייל על כנסיית הקבר. מעולי הרגל הראשונים ועד לראיות הארכיאולוגיות המתפרסות על פני מאות שנים. הפרק הראשון בסדרה על מי שהיו ואינם עדים לעובדות. יום ראשון השביעי באפריל אחר הצהריים, הקרדינל פייר בטיסטה פיצבאלה, הפטריארך הלטיני של ירושלים, ערך את כניסתו החגיגית אל כנסיית הבשורה מלווה בצופי הגליל. את פניו קיבל האב וויצ'ך בולוס, יחד עם נזירים פרנסיסקנים. התהלוכה יצאה למערת הבשורה כדי לערוך תפילת ההשתחוות במקום הקדוש. בקבלת הפנים השתתף האב אברהים סבר, כהן הקהילה הלטין של נצרת, בשם הקהילה הנוצרית המקומית. בשעה 5:30 בבוקר נחגגה סעודת האדון האפיפיורית בכנסייה העליונה. רגע מיוחד היה קריאת ספרי הבשורה בשלושה כיוונים, צפון, מערב ודרום. מנצרת ברכה לכל העולם. ציון חג הבשורה הוא הזדמנות להערר באהבתו הגדולה של אלוהים לאנושות. הוא החליט להיכנס להיסטוריה בכך שהוא נולד ממרים הבתולה, צעירה מהעיר נצרת, מלאה ענווה ואמונה, אירוע הענק שחצה את ההיסטוריה על כל הניגודים והקשיים שבו. Anche il nostro contesto non è molto facile, ma seguendo l'esempio di Maria ci affidiamo a Dio e alla sua parola. אפילו ההקשר שלנו אינו קל במיוחד, אך בעקבות הדוגמה של מרים, אנו מפקידים את עצמנו בידי אלוהים ובדברו. הוא קרא לנו ללכת בעקבותיו ולהפקיד את חיינו לגמרי בידיו. אז בעקבות הדוגמה של מרים, אנו מנסים לעשות את אותו הדבר, להפקיד את חיינו, לחיות מצוותיו יום אחרי יום ולא לדאוג הרבה למה שקורה סביבנו, גם אם אלו רגעים קשים. לפעמים אנחנו חווים רגעים של סכנה, לפעמים רגעים של חוסר מזל, אבל אנחנו חיים בתקווה לחיים שהאדון נתן לנו, והוא מגן על מי שבחרו בו. Perché abbiamo la speranza, quella che Dio ci ha dato, che lui protegge coloro che ha scelto. בשל לוח השנה הליטורגי של השנה, חג הבשורה נערך לאחר חג הפסחה. בשתי חגיגות אוכריסטיות שונות, חגיגה קהילת נצרת את רז בן אלוהים אשר ירד מהשמיים אל רחמה הטהור של מרים הבתולה, והיום מגיע אלינו בענווה של לחם ויין, מעורר חיים ומצית את האמון. חג ההתגלמות קשור לתחייה. בזמן הפסחה הזה, הקן של מרים שנאמר בביטחון חסר פחד לאלוהים האב, באמצעות המלאך, אומר לנו שבמיוחד בתקופה נוראה הזו של מלחמה, חוסר אמון ופחד, אסור לנו לפחד, כי שום דבר אינו בלתי אפשרי עבור אלוהים, כפי שאמר המלאך למרים. נחדם דיימן דיימן פי בית מרים אל-עדרה, היא אמנה ודיימן כל מרה... בכנסייה הזו אני עומדת לשירות בית מרים באמצעות מזמורים. היא אמא שלנו ואני תמיד מרגישה את נוכחותה. בכל פעם שאני באה לכאן, אני מרגישה שזו הפעם הראשונה. אני מבקשת את ברכתה, ושתפזמן איתי יחד עם המלאכים, כדי לשחרר ולרפא את ליבו של כל מי שמבקר במקום הזה ומבקש חסד. אני תמיד מרגישה בחובה שיש הרבה אנשים שאלוהים והבתולה נגעו בליבם כאן. זה משנה את החיים שלהם.
كل زي ومتنا وفخخة من مريم حياتهن أو إنه حسوا بهدية ونعمة من العذراء. מה המקום הקדוש הזה שבו אנו מתבוננים ברז ההתגלמות, אנו מודים על התוכנית האוהבת של האב, על הקן של מרים. על חובות הכפר מגדל השוכן על הגדה המערבית של הכנרת, אשר התפרסם בזכות מרים המגדלית שנולדה בו. ניהל הקרדינל פייר בטיסטה פיצבאלה, הפטריארק הלטיני של ירושלים, בסוף שמיניית הפסחא, סעודת אדום בכנסיית הכנס אל המעמקים, לרגל חגה של מרים המגדלית, המבשרת על שמחת תחייתו של ישוע. בסעודת האדון השתתפו הבישוף בולוס מרקוצו, הבישוף בוטרוס בוקר, מספר כהנים, נזירים ונזירות וקהל מאמינים. סעודת האדון נערכה לעילוי נשמתו של מר סמיר אבו נסאר, הנחשב לאחד מהתורמים לכנסייה. בזמן המלחמה בארץ החודש, חגה של מרים המגדלית נושא מסר, הקורא לא להסתגר בתוך הצער. The gospel of today, there is Mary Magdalene and the disciples. הבשורה של היום מספרת לנו על מרים המגדלית והשליחים שלא האמינו במה שסיפרה להם, והיו סגורים ביגונם. בזמן שמרים המגדלית ביקרה בקבר וחיפשה את ישוע שקם ופגשה אותו. מה שאנו לומדים ממרים המגדלית הוא מעל הכל לא להסתגר בצערנו, אלא לחפש את הקם מן המתים ולהסתכל על המציאות לאור תחייתו. But to look for the risen one and to look to the reality in the light of the risen one. הפטריארך פיצבאלה אמר בדרשתו כי האמונה בתחייה היא דרך לקיום בחיים, והיא הקריטריון מאחורי הבחירה שיש לעשות בחזון מעבר להווה שלנו. מול כל הרוע הזה של המלחמה, הבשורה מציעה לנו שתי תשובות שונות. תשובתה של מרים המגדלית הרצה ומכריזה, בתשובת השליחים שלא מאמינים ומקובעים. הפטריארך אמר כי הבחירה תלויה בנו. כאן על אדמת מגדל שהייתה עדה לרבים מהניסים של ישוע, האדון ישוע גירש שבעה שדים ממרים המגדלית. אז היא הלכה אחריו עד למרגלות הצלב, ואף החלה לחפש אותו גם לאחר גבורתו, וזכתה בכבוד להיות העדה הראשונה לתחייתו, והיא הפכה למודל אידיאלי לאדם החוטא שחזר בתשובה. The sin is not an obstacle, never. החטא אינו מכשול, כי על כל החטאים ניתן לסלוח, וכשאתה חווה סליחה, אתה גם חווה שחרור. האתר הארכיאולוגי מגדל עד לנהירה של עולי רגל לאורך כל השנה, היעדרם השנה בעקבות המלחמה, ומחזה יוצא דופן. Only some weeks ago we start having. רק לפני מספר שבועות התחלנו לקבל קבוצות קטנות של עולי רגל. זה מאוד מעודד, כי אנחנו צריכים אותם. אני מעודד את כל האנשים מכל העולם לחזור לארץ הקודש וליהנות מביקורם, ובכך גם לעזור לקהילה הנוצרית המקומית. And also to help the local Christian community. התקווה להתפוגגות ענני המלחמה והצער וחזרתם של עולי הרגל קיימת בחגה של מרים המגדלית, המבשרת על שמחת תחייתו המפוארת של ישוע. ברקע המלחמה המתמשכת בעזה, חגגו הנוצרים את חג הפסחא בכנסיית המשפחה הקדושה במנזר הלטיני בעיר עזה, באווירה של עצב וכאב, אך בתקווה ושמחה באדון ובתפילה לסיום המלחמה. החגיגה הוגבלה לטקסים דתיים בלבד. הם חגגו רוחנית באווירה היפה ביותר, כי הם חלקו עם ישוע המשיח את הגולגולטה בגולגולטה בעזה. והם גם פשוט השתתפו בשמחת תחייתו של ישוע. ولكن بعدين بكل بساطه كمان شاركوا فرح قيامه المسيح. בנוסף לאווירת המלחמה שאפיינה את החג, אנשים מתלוננים על מחסור באספקת המזון ועל המחירים הגבוהים. ابونا يوسف يعني الخوري اللي حاليا الخوري اللاتيني اللي حاليا هناك المساعد تبعي والحمد لله هو موجود. הכהן של הקהילה הלטינית שם הוא כיום האב יוסוף, שהוא העוזר שלי. הוא רצה להכין הפתעה לילדים, אז הוא והעוזרים הצעירים שלו חיפשו ביצים בכל העיר עזה במטרה לקנות לילדים ביצה לכל ילד. מחיר ביצה אחת הוא 10 שקלים, ותודה לאל הוא הצליח לחלק אותם לילדים כמתנה פשוטה מאוד לחג.
המחירים של כל הסחורות גבוהים מאוד, ולא נמצאים תמיד בשוק. מחיר כאילו עגבניות, 100 שקלים. איזה לגט, בלגול כאילו בנדורה, מית שקל. האב רומנלי, כהן הקהילה הלטינית בעזה, השוהה כעת בירושלים, מתאר את שולחן החג באומרו. אנחנו מבשלים שם בעזה פעמיים או שלוש בשבוע, מעט פסטה או אורז, אבל השינוי ביום החג היה בצים. האב רומנלי אומר שלאנשים חסרים הצרכים הבסיסיים ביותר של החיים, כמו מים, מזון ותרופות, וחולים עומדים בפני סכנת מוות. הוא הוסיף כי במנזר יש מעיין מים המשמש את העקורים שאיבדו את בתיהם כתוצאה מהמלחמה, ילדים מוסלמים עם אזרחים מיוחדים המטופלים על ידי הנזירות שלהם תרזה, ומאות שכנים אזרחים מוסלמים. למרות כל הקשיים, האב רומנלי משבח את איתנותם של המאמינים שם. الحزن كان كبير ولا يزال مش بالرب هم العصب يا גדול وادين كيام لو بائل هم مؤمنين ويتانين بايمونه بتكواه وواهوا هم הרבה عصار هم ادين لو رايم افق وزي ما شو مشبيع اكثر مخول على حياة ادم شام وهذا اكثر شيء يؤثر للحياة لكل ابن ادم بيكون هناك האב רומנלי ציין כי האפיפיור נמצא בקשר מתמיד עם הכנסייה בעזה כדי להביע את קרבתו למאמינים ולעודד אותם. הוא תמיד אומר, אני אתכם והכנסייה מתפללת עבורכם. אני מבקש מכם להגן על הילדים ולחיות באומץ ובפשטות. אני תמיד עושה ומתפלל לשלום למען כולם. יום ראשון של הלולבים מושך נוצרים וצליינים מקומיים לאחת החגיגות המרגשות ביותר סביב מבנה הקבר הקדוש. כאן החלה עלייה לרגל של השליחים ואנשים עם עלות השחר ביום תחייתו של ישוע. המקום הקדוש החשוב ביותר לעולם הנוצרי מקבל מיליוני עולי רגל מכל העולם המגיעים לכאן לכבד את הקבר הריק, מקום תחייתו של ישוע, מקום מוערך על ידי מלאכים ואפיפיורים, בעל היסטוריה עתיקה מתועדת היטב. בספיישל קצר זה ננסה לעקוב אחר הטקסטים המקראיים, הסימנים שהשאירו עולי הרגל הראשונים, ונעבור בין השרידים הארכיאולוגיים שהם עדים לחלוף המאות. תת הקרקע של הגן, הסלעים החתוכים, גדמי הקירות השקועים מתחת לרמה הקוסטנטינית, הם אזכורים מדויקים לטופוגרפיה של ישועת האדם. עם האב רוג'ינו אליאטן רואים חלק מהסלע הזה, שעדיין נמצא שם היום בקפלת הגולגולטה, ויורד אל קפלת האדם, קפלת אלנה הקדושה וחלקים אחרים של הבזיליקה. הסלע נראה מאוד מעניין בפני עצמו, כי כל הסביבה התגלתה כמחצבת אבן גדולה. מחצבת אבן ששימשה בעת העתיקה אולי כמה פעמים. הסלע נקרא מלאקי בשפה המקומית, שפירושו אמיתי. אירוע הצליבה, כפי שמעידים ספרי הבשורה, היה בוודאות מחוץ לעיר. מידע חשוב הוא שבתקופת הברזל המקבילה לזו של הברית הישנה, העיר ירושלים לא הגיעה עד לכאן. המקום הזה היה מחוץ לעיר ירושלים. החומותיו ובתי העיר לא היו רחוקים. לכן זה היה אזור אידיאלי, כי זה היה קרוב לעיר, קרוב לבניינים, וקרוב להשגת אבנים לבנייה. שטח המחצבה הזו מסתרע על כל המקום, גם מחוץ לאזור הכנסייה. מהמחצבה עוברים לאזור מחוץ לעיר, המשמש לעיבוד, לאחר מכן לשימוש הקבורה, ונראה כי קברו של ישוע הוא אחת הקבורות הללו שהיו שם באותה תקופה. ונראה אנחנו בחלק של הגולגולטה.
קם בחלק הזה של הסלע שמתנסה מעל מפלס הרצפה יותר מ-4 מטרים. הוא נראה סלע בולט, הוא כבר נקרא כך במקורות. האבל יתה מצטט מקורות כמו סן ג'ירולימו, שמדבר על הצוק הזה, והצליינית איג'ריה, שמספרת בקפדנות על החגיגות בהן השתתפה. לכן המצב שניתן לראות היום בקפלה הזו, הנראית קפלת האדם, שנפצית מתחת לקפלת הגולגולטה, מעיד על כל ההיסטוריה הזו. מהגולגולטה למערת אלינה הקדושה, שבה נמצא הצלב של ישוע. למעשה שם הושלכו הצלבים של הנצלבים על הגולגולטה. Siamo in uno dei punti più profondi della cava. אנו נמצאים באחת הנקודות העמוקות ביותר של המחצבה, שנמצאת 12 מטרים מתחת למפלס סלע הצליבה, וזה גם אחד המקומות שבאמת נחפר ונחקר על ידי וירג'יליו קורבו במהלך עבודותיו, מכיוון שהרכוש שייך לפרנסיסקנים, ולכן היה לו החופש להמשיך במחקר הארכיאולוגי באישור הממונים עליו. הקיסר אדריאנוס, כדי למחוק את הזיכרון היהודי והנוצרי, בנה את העיר מחדש וקרא לה איליה קפיטולינה. האתר של הגולגולטה והקבר נעלם מתחת המסה של המקדש החדש, המוקדש לאלה ונוס. בשנת 325 החליט קוסטנטינוס לפרק את היצירות הללו. המקדשים הללו, העבודות הציבוריות של העיר, של המושבה איליה קפיטולינה, ולבנות מקדש גדול המפאר את מקום מותו, קבורתו ותחייתו של ישוע. אז החפירה הייתה גדולה וארוכה. זו הסיבה שלקח 10 שנים לבנות את הכנסייה, כאן איפה שאנחנו נמצאים. אנו נמצאים בכנסיית אלנה הקדושה, שנמצאת בבעלות הכנסייה הארמנית, ומכאן החלו העבודות הגדולות לבניית בזיליקת קוסטנטינוס לאחר מועצת ניקאה לאחר שנת 325. אנו יכולים לראות בבירור את אותם חתכים בסלע של המחצבה הנטושה העתיקה, ואת הבנייה עם גושי האבן הגדולים, שנעשה בהם שימוש חוזר, אפילו מהתקופה הרומית הקודמת. וכאן לבנות מה? מה שאנחנו רואים כאן הוא בדיוק הספינה המרכזית של הבזיליקה הגדולה הזו. הקירות האלה תמכו אז בעמודים של הספינה המרכזית, שרוחבה יותר מ-13 מטרים. כאן אנו ביסודות העמוקים מאוד. אנחנו לפחות 6-7 מטרים מתחת לגובה הרצפה של הבזיליקה הגדולה של קוסטנטינוס. היא נבנתה בין השנים 325 ל-336, אז זה לקח 10 שנים טובות. על הקירות העתיקות ישנם סימני מעבר של עולי רגל רבים במשך מאות שנים. Su questi muri medievali di questa cripta, questa chiesa sotterranea. על הקירות האלה מימי הביניים של קריפטה זו, הכנסייה התת-קרקעית הזו המנציחה את גילוי הצלב הקדוש, אנו רואים הרבה צלבי גרפיטי מכל הסוגים. חלקם דומים, אחרים שונים מאוד, ומהווים עדות למעברם של עולי רגל רבים. נוצרים רבים שבמשך מאות שנים הגיעו לכאן באמונה וביקרו בכנסיית הקבר. בפרק הבא נציג מהחפירות הארכיאולוגיות הראשונות ועד היום עדויות המאששות את מה שנכתב על ידי אלו שהיו עדים לעובדות. היו פתוחים למחווה של סולידריות ותמכו במשימה של משמורת ארץ הקודש. מרכז התקשורת הנוצרי מפיץ את החדשות הטובות של ישוע בעולם, הרוחניות של המקומות הקדושים וחיי הנוצרים שחיים כאן. תרומתכם תעזור לנו להביא את הבשורה הטובה של האדון הקם לגברים ולנשים בכל שפה ועם. כדי לעזור לנו באופן קונקרטי, פיתחו את ה-QR קוד. הבחירה שלכם עושה את ההבדל.